יצחק. מה הולך, חבר'ה? מה קורה? מה המצב? מה נשמע? בואנה, אז טסים, אה? טסים, טסים חזק. בואנה, אבל... ואיפה טסים? תקשיב, העולם ענק ו... אחד הגדולים. יש כל כך הרבה מקומות לטוס. יש רעיון, קנדה! קנדה? וואלה, קנדה. קנדה, קנדה. Is the coldest city in the world. In this video, the temp is negative 49 degrees Fahrenheit. And look, all these people are standing outside going about their lives. 5 months out of the year averages negative Fahrenheit temperature. Ethiopia! No, מתאים. Syria! סוריה, כל ההפיכה וזה. גיאורגיה. תהיו לך את זה, מה? גרוזיני זה פחות. מה אתם אומרים ככה על אוסטרליה? וואלה, רעיון טוב. When you think of Australia, there are a lot of things that make it stand out. The country is famous for such things as its natural beauty, movie star exports, and successful cricket teams. It's also infamous for its extensive array of creatures which are capable of killing people. From the outback to the Great Barrier Reef to your own living room, there is no shortage of lethal animals calling Australia home. בואנה חבר'ה, מה עושים? לאן נטוס? וואלה. יאללה. עיר שוברתי צולח במדרחון מרגיש כמו קיבוץ גלויות אלף תרבויות לכל אחד יש אח שמשהו טוב עומד לקרות בבתים בחצרות יש צבעים קווים צורות יש אוויר חדש לנשום גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים בלי קרבות או פגזים מונחים בארגזים רק לצאת להשתחרר והילד בישר וחוזר שוב לתמונה אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחר בשקט בפינה יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות ירפץ את הקירות שהפחד יתלש תותחים ודים של אש ושמיים של צבעים שמשהו טוב עומד לקרות אנשים שורות שורות יפתחו אז מגירות לרוקן את הבפנים והקצב לפנים יתופף על השגרה להשאיר לנו ברירה